כשלא עובדים מרגישים אבודים, מרגישים לפעמים כמו בן אדם מת. אז מה, כל אחד רוצה לחלום, יש בן אדם שלא רוצה לחלום, אין אחד שלא רוצה לחלום. אני אבא מאושר, אני נותן לילדים שלי את כל מה שהם רוצים. לתת לאנשים את ההחקה, לתת להם את היכולת להשפיע על הגורל שלהם. אם לא הייתי בעמותת בעצמי, לא הייתי מתקדם. ומי שעוזר לבן אדם אחר למצוא עבודה, פשוט גורם לו לחיות, גורם לו לחיים. איבדתי את שני הילדים שלי בתאונת דרכים. החיים שלי היו מרים, שחורים. לא תפקדתי, לא עשיתי כלום. במשך הרבה שנים. לפני שהצטרפתי לעמותת בעצמי, לא היו לי עבודות קבועות. להיות בעבודה זמניות זה קשה. במשך 2 לא עבדתי. כשלא הצלחתי למצוא עבודה וקיבלתי דחיות ממעסיקים כאלו ואחרים, זה גרם לי איזושהי הרגשה של דאון, שהנה אני איזשהו אזרח סוג ג', והרגשתי איזושהי הרגשה שאין, אני לא אצליח למצוא עבודה, לא אצליח לפרנס את המשפחה שלי, את עצמי, לא אצליח להתקדם בחיים. מדינת ישראל הייתה המדינה הכי שוויונית בעולם בסוף שנות ה-60. היום המדינה שלנו היא אחת המדינות הכי בלתי שוויוניות בעולם המערבי ובעולם בכלל. תופעת האבטלה היא מרכיב חשוב בסוגיית האי שוויון, ותופעת האנשים שאפילו לא נמצאים במעגל העבודה, אלה האנשים שעליהם אני מדבר, היא אפילו חריפה עוד יותר. קיבלתי מלגה מבעצמי לגשת לקורס לבניית ציפורניים, ועברתי את הקורס בהצטיינות, והעמותה בעצמי גם עזרו לי לקנות ציוד. אבל אני התלהבתי במיוחד בעצמי, והשתכנעתי שהמערכת שמוצגת כאן היא מערכת יוצאת מגדר הרגיל. גם הקונספט שפותח כאן יכול להיות קונספט מדינתי, שיכול להיות מאומץ על ידי הממשלה, על כל הרמות שלה, כולל שירות התעסוקה, והוא קונספט שמוכיח את עצמו, בכמעט 70% הצלחה. אנחנו בקבוצת שטראוס מעסיקים מספר לא מבוטל של בוגרים מפרויקטים של בעצמי. להיקלט במעגל העבודה זה לא דבר שגרתי שאנחנו מורגלים אליו, אלא זה אנשים שעברו בדרך כלל כברת דרך מאוד לא פשוטה, וגם בדרך כלל לא קצרה, עד שהם הצליחו להיקלט במקום עבודה, ולכן המחויבות שלהם, המסירות שלהם, האהבה שלהם את החברה, שהצליחה להכיל אותם בתוכה, היא בדרך כלל הרבה יותר משמעותית מאשר עובד רגיל. בסופו של דבר הצלחתי להשיג את המטרה שלי כיום, וזה ממלא אותי בהכי אושר, הכי מאושר שיכול להיות אני. אני אוהב את המקום העבודה הזה, מקום מסודר, העבודה ממש טובה, לעתיד אפשר להתקדם גם. עמותת בעצמי נתנה לי הרבה דברים. אם מבחינת שפה, אם מבחינת תעסוקה, בלימודים. החלום שלי, עתיד בעזרת השם, אני אתקדם בעבודה הזאת והלאה קדימה, לגדל את הילדים. אני גאה להיות אמא עובדת, ולא להחזיר לילדים שלי שום דבר. התחלתי למחוק, כי עשיתי קרוב. שלא יראו אצל אחרים ויגידו למה להם יש ולנו אין כל הזמן. אם אני רוצה משהו, אני משיגה היום. פעם לא, אבל היום כן. שום דבר לא מתקרב להתרגשות שיש לראות את האנשים שמסיימים את התוכנית של בעצמי, את ההתרגשות שלהם, את האופן שהחיים שלהם משתנים. יש לכם מייל או פקס? גם מייל, גם פקס. מי שגורם לאדם אחר שתהיה לו פרנסה, שתהיה לו עבודה, הוא גורם לו לחיות, הוא גורם לו להתקיים. אני אומרת את זה עם הרבה רגש. זה משהו מאוד חשוב לי להעביר ולמסור, כי זה מה שמקיים את האישיות בתוך הבית, את המשפחה, את החברים, את ההתמודדות היומיומית.